כן. רימון? בוא נבוא למבנה משלוש כיוונים שונים. אני לא בטוח אם הם מבנה או לא. יש סיכוי טוב שכן, בוא נדבר בזה. אל תתקרבו אליי, אל תתקרבו אליי. בוא נחזור לעמוד. פתוחים? כן, בוא נחזור לעמוד, קראש. היי, אני רואה אחד מאחור הבניין, אני זורק רימון עוד שנייה. אז תן לי לזרוק גם. ביחד, כולם ביחד. רגע, תמתינו. אוקיי, זרקתי. זרקתי גם. וואו, אחי. שום דבר? אחד נוקטאוט. טוב. איפה השני? שטח מאחורי המבנה. אז בואו, כולם, נו, זה לא שתינו, נו, יאללה. לא, לך אותו חטש. איפה הוא? הופה! מתוך הבית! אני נכנס! הנה! די, מודה פאקה!